מה, יש התנגדות? כן. הם גדולים עכשיו, אבל. לא. אה? שלא יתקע בסלע רק. מה זה, עם הקרסים 12? לא. 8? כן. יש מלחמה? כן, זה אופה, אני שומע את זה. תגיד לי מתי אתה מרגיש שהוא מתקרב. יפה? שלא ייפול לנו. אם מפה לא קרה כלום. וואו, זה סרגוס. רגע. איזה פלטה? כן. איזה פלטה יפה. הוא חייב ניתוח. ניתוח. תפוס אותו חזק, למה אלה משתוללים, הוא יעקור לך את כל הזה, תיזהר. שון, כל הכבוד. נלך לטפל בו בזה? יאללה, כן ירבו! ביי מותק.